היום אליהו אנחנו נסביר לציבור היקר כמה צריך להיזהר במזוזות שיש לכם בבית. המזוזה הזאת נבדקה במכון הקודש, אנחנו בודקים מזוזות, ובבדיקה פשוטה וקלה גילינו להפתעתנו שאותו אדם שהביא את המזוזה לבדיקה היה לו נייר במקום קלף, היה לו נייר. אפשר לראות את זה דוד? כן אליהו, תקריב את המצלמה לציבור היקר. אתה תדגיש אותו? כן, אנחנו רואים פה נייר, איך אנחנו יודעים שזה נייר אליהו? בוא תראה את זה יופי. תראה את זה יופי, נחתך. נחתך בקלות. אם אנחנו ניקח קלף אמיתי, זה קלף אמיתי. הוא לא נחתך, הוא חזק. הוא חזק. אבל זה ממש נייר, אני ישר ראיתי שזה נייר. אתה רואה? זאת אומרת שהבן אדם היה לו מזוזה, קנה מזוזה בהרבה כסף, לא יודע איפה הוא קנה אותה, אבל הוא קנה אותה, ונתנו לו ניירות של שקל וחצי. אז רבותיי, אתם צריכים להיזהר שאתם קונים מזוזות, לקנות רק במקום אמין וטוב. אליהו, סגור מצלמה בבקשה.